שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו חוזרים שוב לדוגמת המוטיבציה שלנו, רואים את הגשמתה של המטרה החמישית וסוגרים את המעגל. אז בואו נתחיל. תחילה כרגיל, נזכר מה בכלל הייתה המטרה שלנו. יש לנו V ו-U, שני מרחבים וקטוריים על אותו שדה F. T מביא ל-U העתקה לינארית. אנחנו מחפשים מטריצה, כך ש... לחשב T של וקטור זה לכפול במטריצה, התמונה נמצאת במרחב העמודות, מימד התמונה זה הדרגה של המטריצה, למצוא את הגרעין של T זה בעצם לפתור איזושהי מערכת הומוגנית, ומימד הגרעין יהיה בעצם מימד מרחב פתרונות, כלומר n פחות הדרגה. כבר ראינו שמטרות 1 עד 4 מתקיימות, ראינו את זה בשיעורים קודמים. בשיעור הזה נראה את הגשמתה של מטרה 5 והאחרונה, ובזה סגרנו את כל המעגל. תחילה כמובן נזכר איך בונים את המטריצה המייצגת. עבור אופרטור T מביא ל-V, לינארי, B בסיס של V, V1 עד Vn זה אברי הבסיס, מפעילים T על אברי הבסיס B, המטריצה שעמודותיה הם וקטורי הקואורדינטות של התמונות TV1 עד TVN, זו המטריצה המייצגת את T לפי הבסיס B שמסמנים אותה T לפי B. כלומר, מפעילים T על אברי הבסיס, כותבים את התמונות כצירופים ליניאריים של אברי הבסיס הנתון B, ואת וקטורי הקואורדינטות שמים בעמודות המטריצה המייצגת. שימו לב אם כך, A11 עד A1N זה בעצם הקואורדינטות של התמונה של האיבר הראשון בבסיס, לפי B, וכנ"ל לגבי העמודה האחרונה. כלומר, פה כתוב T של V1, V1 הוא האיבר הראשון בבסיס, זאת התמונה ואלה הקואורדינטות. ומי נמצאת בעמודה האחרונה באותו אופן? Vn זה האיבר האחרון בבסיס, זאת התמונה שלו, כתובה לפי הבסיס B. נזכר גם במשפט שראינו שיעור קודם, איך משתמשים במטריצה? אם רוצים להשתמש בה, לוקחים את המטריצה לפי B, כופלים בוקטור קואורדינטות של V לפי B, מה מקבלים? את התמונה של הוקטור נתון לפי הבסיס B. עכשיו בואו נזכר בטענה שראינו בשיעור קודם ולא הוכחנו. עכשיו הגיע הזמן להוכיח. קודם כל נזכר בטענה. T מ-Fn ל-Fn אופרטור ליניארי. כלומר, נתון לנו המרחב V שהוא Fn, שום מרחב אחר לא, רק Fn. ואיזשהו אופרטור ליניארי מ-Fn ל-Fn. מה אמרה הטענה שלנו? הטענה אמרה שאם אני לוקחת מטריצה A, שהיא המייצגת את T לפי הבסיס E, כש-E הוא הבסיס הסטנדרטי של Fn, אז בעצם האופרטור הליניארי שלנו הוא מהצורה T של V שווה ל-A כפול V. כלומר, אם A מייצגת לפי סטנדרטי, אז האופרטור שלנו הוא מהצורה TV שווה ל-AV. ואמרנו שגם ההפך נכון. כלומר, אם T הוא איזשהו אופרטור ליניארי מ-Fn ל-Fn שמוגדר על ידי T של V שווה לאיזושהי מטריצה A כפול הוקטור V, אז A היא T לפי, כלומר אז במקרה הזה ש-TV שווה ל-AV, המטריצה A היא המטריצה המייצגת את T לפי הבסיס הסטנדרטי E של Fn. כלומר, TV שווה ל-AV, כשמדובר ב-Fn, A מייצגת לפי סטנדרטי, ואם A מייצגת לפי סטנדרטי, TV הוא AV. את זה אנחנו נוכיח עכשיו. יש לנו את הכלים להוכיח את שני הכיוונים, ולכן נוכיח את שניהם. ומזה תנבע מסקנה מאוד חשובה. מהי המסקנה? נכון, זו תהיה טענה 5 שרצינו להראות. אז בואו נתחיל. נוכיח את המשפט. כיוון ראשון, אני מזכירה, T מ-Fn ל-Fn, אופרטור ליניארי, E זה הבסיס הסטנדרטי של Fn. בסעיף א', נתון לנו שהמייצגת את T לפי E זו המטריצה A, אנחנו רוצים להוכיח שבעצם האופרטור שיש לנו הוא TV שווה ל-AV. אז המשפט אומר לנו ש-T לפי E כפול V לפי E שווה ל-A כפול V לפי E. למה? T לפי E נתון לנו שזה A. אז אנחנו מציבים במקום TE מציבים את A, אז יש לנו פה T לפי E
שזה A, כפול V לפי E, שווה לפי המשפט, TV לפי E. עכשיו נזכר מה קורה בבסיס הסטנדרטי. בבסיס הסטנדרטי של Fn, לכל W במרחב Fn מתקיים, וזה נכון רק לבסיס סטנדרטי. וזאת הנקודה שהופכת את כל זה לכל כך יפה. שהווקטור קורדינטות של W לפי הבסיס הסטנדרטי E, זה בעצם הוקטור עצמו. וקטור הקורדינטות והווקטור מתלכדים כאשר המרחב שלי הוא Fn, וכאשר הבסיס שלי הוא הבסיס הסטנדרטי. אז להגיד וקטור קורדינטות, או להגיד את הוקטור, זה אותו דבר בדיוק. בתנאי שהמרחב הוא Fn והבסיס הוא סטנדרטי. אחרת זה לא מדויק. אם כך, מה זה אומר? ש-V לפי E זה בעצם V, ו-TV לפי זה בעצם TV. בואו את כל זה נציב כאן, ומה אנחנו מקבלים? TV לפי E זה בעצם, לפי המשפט, T לפי E כפול V לפי E. עכשיו נציב את מה שאנחנו יודעים. במקום T לפי E נציב את A, זה פשוט נתון. ולכן נציב עכשיו את מה שאנחנו יודעים לגבי הבסיס הסטנדרטי. מהן הקורדינטות לפי סטנדרטי? אז מה כתוב פה? TV לפי E, מה זה? TV. A כפול V לפי E. מה זה V לפי E? זה V. אז מה כתוב כאן? כאן כתוב TV שווה ל-AV. T של V שווה ל-AV, שזה בדיוק מה שרצינו להוכיח, ש-T של V שווה ל-AV. עכשיו מגיע הכיוון השני. אני יודעת ש-TV מוגדר על ידי AV. TV הוא אופרטור שאיך הוא עובד על וקטור, לוקחים איזושהי מטריצה נתונה A וכופלים בוקטור V. כמובן שמאחר ואנחנו ב-Fn, הדבר הזה מוגדר היטב. עכשיו אנחנו רוצים להוכיח שהמייצגת של T לפי הבסיס הסטנדרטי זו המטריצה A שבה אנחנו כופלים את הוקטורים. איך נוכיח את זה? פשוט ניקח את הבסיס הסטנדרטי ונמצא את המטריצה המייצגת לפי הבסיס הסטנדרטי. אנחנו כבר יודעים למצוא מייצגת, יש לנו הגדרה. מהו הבסיס הסטנדרטי של Fn? נקרא לו E ונסמן את זה E1, E2 עד En. כולנו מכירים מי הם הוקטורים שפה. עכשיו נבנה את המטריצה עבור TV שווה ל-AV, ונבנה את המטריצה לפי הבסיס E. בואו נסמן ב-A1, A2 עד AN, שאלה וקטורים ב-Fn, את עמודות המטריצה A. כל עמודה של A זה איזשהו וקטור ב-Fn. נסמן A1, A2 עד AN. עכשיו, שימו לב, בואו נבנה את המטריצה המייצגת. מה זה T של E1? T של E1, לפי הגדרת העתקה, T של V זה AV. T של E1 זה A כפול E1. רגע, מה זה A כפול E1? זה A כפול 1 וכל השאר אפסים. כשלוקחים מטריצה וכופלים ב-1 וכל השאר אפסים, מה מקבלים? את העמודה הראשונה של A, כלומר את A1. אבל אנחנו בבסיס סטנדרטי. A1 בבסיס סטנדרטי זה יהיה A1 לפי E. הוקטור ווקטור הקורדינטות מתלכדים. הוקטור והקורדינטות מתלכדים. באותו אופן אנחנו מקבלים ש-T של En יהיה שווה ל-A כפול En. En זה 0 ו-1 בסוף, לכן כשלוקחים את A וכופלים בעמודה הזו, מקבלים את העמודה האחרונה של A. העמודה האחרונה של A היא AN, והיא מתלכדת עם וקטור הקורדינטות, כי זה בסיס סטנדרטי ב-Fn, ולכן A לפי N זה הקורדינטות של A, N לפי הבסיס E. העמודה מתלכדת עם הקורדינטות לפי סטנדרטי. זהו, עכשיו אנחנו צריכים את הקורדינטות לשים בעמודות. לכן, מי תהיה המטריצה המייצגת של T לפי E? צריך לשים בעמודות את הקורדינטות של התמונות. אבל הקורדינטות של התמונות זה אלה. אז אנחנו נכתוב אותם. הקורדינטות של A1 לפי E, הקורדינטות של AN לפי. אבל זה בסיס סטנדרטי, לכן A1 לפי E זה A1, AN לפי E זה AN. כלומר, קיבלנו כאן את העמודות A1 עד AN. אבל אלה עמודות המטריצה A, ולכן זו בדיוק המטריצה A. כלומר, כשלקחתי את העתקה TV שווה ל-AV, ובניתי מייצגת לפי בסיס סטנדרטי, מי יצאה מייצגת לפי סטנדרטי? נכון, המטריצה A עצמה. ולכן T
מייצגת את T לפי הבסיס E הסטנדרטי, זו המטריצה A הנתונה בהגדרת העתקה, וזה מסיים לנו את ההוכחה של שני הכיוונים. בואו נראה רגע דוגמה. T מ-Fn ל-Fn מוגדר על ידי T של V שווה ל-AV. כל מה שאני צריכה לעשות זה לתת לכם את המטריצה A. מי תהיה המטריצה A? בואו נראה, הנה. A שווה ל-1, 1, 1, 0, 2, מינוס 1, 1, 3, 0. עכשיו, בואו נבנה את המטריצה המייצגת לפי הבסיס הסטנדרטי. ונראה כמובן שיוצאת המטריצה A. מה זה T של E1? זה לקחת את A כפול 1, 0, 0. T של V זה AV. AV. V זה 1, 0, 0. מה יוצא כשכופלים? נכון, אנחנו כבר יודעים, העמודה הראשונה, 1, 0, 1. איך כותבים 1, 0, 1 לפי סטנדרטי? 1, 0, 1. לכן הקורדינטות של 1, 0, 1 לפי סטנדרטי זה פשוט 1, 0, 1. 1, 0, 1 זה בדיוק אותו דבר כמו 1, 0, 1 לפי סטנדרטי. אותו דבר נעשה עם E2. T של E2 זה המטריצה כפול E2. מקבלים את העמודה השנייה. 1, 2, 3, שזה גם 1, 2, 3 לפי E, זה מתלכד. ואותו דבר לגבי הוקטור האחרון בבסיס, T של E3 זה המטריצה כפול 0, 0, 1, מה אנחנו מקבלים שם? את העמודה השלישית. איך כותבים את העמודה השלישית באמצעות הבסיס הסטנדרטי? בדיוק אותו דבר, 1 מינוס 1, 0, זה בדיוק התשובה. עכשיו בואו נשים את הכל בעמודות המטריצה המייצגת, וקיבלנו בדיוק את המטריצה A. זהו. יצא לנו אותה מטריצה שהייתה נתונה בהגדרת העתקה. בואו נראה עכשיו הדגמה. אנחנו ניקח A כלשהי מסדר 2 על 2, היא מגדירה לנו העתקה T מ-R2 ל-R2 על ידי T של V שווה ל-AV. ניקח את T להיות הבסיס הסטנדרטי, E1, E2, ו-T לפי E תהיה המטריצה המייצגת את T לפי הבסיס הסטנדרטי. אז כבר ראינו, T לפי E זה בעצם המטריצה A, ו-T זה T של V שווה ל-AV, זה אותו הדבר. ולכן T של איזשהו וקטור XY יהיה שווה למטריצה מסדר 2 על 2 A, B, C, D כלשהי, כפול עמודה XY, מה אנחנו נקבל? תכפלו, זה A כפול X ועוד B כפול Y, זה הרכיב הראשון של התמונה, C כפול X ועוד D כפול Y, זה הרכיב השני של התמונה. כלומר, להגיד, T של V שווה ל-AV כש-A מטריצה כלשהי ב-R2-2. למצוא את המייצגת לפי סטנדרטי, זה בדיוק המטריצה A שכתובה פה. עכשיו אנחנו נראה בדוגמה שלנו איך הדבר הזה עובד. אנחנו נסתכל על המשמעות הגיאומטרית כתלות במטריצה A. כל פעם אנחנו נחליף את המטריצה A ונראה מה קורה. אז בואו ניגש להדגמה. יופי, עכשיו נראה קצת דוגמאות. נתחיל מהמקרה הרגיל, ש-A שווה ל-1,0,0,1. זוכרים? 1,0,0,1 זו מטריצת היחידה. מטריצת היחידה היא המטריצה המייצגת את העתקת הזהות. במילים אחרות, היא לא עושה לוקטור שום דבר. הפעם, כדולמדה יעזור לנו לראות מה T עושה. במקום לראות איך T פועלת על וקטור בודד, נראה איך היא פועלת על קבוצת וקטורים. קבוצת הוקטורים הזאת, זה בדיוק כדולמדה. אז כשיש לנו 1,0,0,1, T של XY, זה 1,0,0,1 כפול XY, זה בעצם 1 כפול X ועוד 0 כפול Y, 0X ועוד 1Y. בעצם T של XY זה XY, זה הזהות. אז מה קורה? כלום. שימו לב, הנה, כאן יש לנו את הוקטור, את התמונה של כדולמדה, כשאנחנו מפעילים את העתקת הזהות, מה קרה לכדולמדה? שום דבר. עכשיו, אולי אתם זוכרים שהיה לנו פעם סיבוב ב-90 מעלות, היה לנו ניפוח פי 2, זוכרים? בואו נראה את זה קורה. לנפח פי 2, זוכרים איך עשינו את זה? לקחנו T של XY וכפלנו ב-2X, 2Y, הכל כפלנו פי 2. אם אני אבנה לזה מטריצה מייצגת, היא תיראה כך. פה כתוב 2, ופה כתוב 2. תראו מה קרה לכדולמדה, הוא גדל בדיוק פי 2, ניפחנו פי 2. 2x, 2y, תבנו מייצגת, זוכרים? מייצגת לפי סטנדרטי, מקדמי x זה עמודה ראשונה, מקדמי y זה עמודה שנייה.
ב-2x, 2y, הנה אתם רואים את זה כאן, 2x, 2y, המטריצה המייצגת היא 2, 0, 0, 2. בואו נראה עכשיו סיבוב ב-90 מעלות. זוכרים איך הייתה נראית המטריצה? 1, 0 עובר ל-0, 1, ו-0, 1 עובר למינוס 1, 0. והנה המטריצה שמסובבת ב-90 מעלות, ותכף תראו את כדולמדה מסתובב ב-90 מעלות. פה יש לי 0, מינוס 1, סליחה, 0, 1, וכאן יש לי מינוס 1, 0. מה קרה לכדולמדה? הוא היה ברביע הראשון, עומד יפה ומחייך, עכשיו הוא נמצא ברביע השני, שוכב על הצד, סובבנו אותו ב-90 מעלות. הלאה, עכשיו בואו ניקח סתם דוגמה. ניקח מטריצה A, מספרים כלשהם. 2, 3, או מינוס 3 יצא לי פה, 4 ו-1. אוי, תראו מה עשינו לכדולמדה. גם סובבנו אותו, גם מתחנו אותו, מתחנו כל כך הרבה שאנחנו אפילו לא רואים אותו. בואו נקטין טיפה, נגיד נשים פה 2, ונניח שנשים פה, זה יותר טוב. שימו לב, מה עשינו עכשיו? סובבנו וגם מתחנו. תראו את ההבדל בין כדולמדה כאן לבין התמונה שיוצאת כאן. גם סובבנו וגם מתחנו. למשל, בואו ניקח עוד דוגמה. 1, 1, אתם רואים אגב כל רגע את השינוי. אם הייתי יוצרת כאן, t של xy שווה ל-x ועוד y, 2x ועוד y, מה עשינו כאן? גם קצת סובבנו וגם קצת מתחנו, תראו את ההבדל, מה קורה לכדולמדה כשמפעילים את ההעתקה הזו. אבל ההעתקה שאני רציתי הייתה זאת. הנה, מה עשינו? לקחנו והפכנו אותו לאיבר אחד, כי תסתכלו, התמונה נמצאת במרחב העמודות. מה מרחב העמודה שלנו במקרה הזה, של המטריצה A? 1, 1. מרחב העמודה, כלומר התמונה זה הספן של 1, 1. והנה אתם רואים מה קרה לכדור. הוא הפך להיות הקו הישר A תג, C תג, שזה בעצם הספן של 1, 1. עכשיו בואו נסתכל, למשל, ניקח את 1, 2, ועכשיו אני לוקחת כאן גם 1, 2. לא, ניקח פה 2, 4. גם הפעם יש לנו קו ישר, אבל למה? כי מהי התמונה? הספן של 1, 2. הרי 2, 4 נמצא בספן של 1, 2, ולכן מרחב התמונה זה הספן של 1, 2, ואכן אתם רואים את התמונה שלנו, זה רק הקו הישר הזה. אבל אם מימד התמונה יהיה 2, בעצם אנחנו לוקחים את המישור ומסובבים אותו, או לוקחים אותו למקום אחר במישור, קצת מסובבים, קצת מותחים, בואו נראה. נניח שנלך למינוס 1, 2, וכאן נעשה 1, 1. שבמימד התמונה יצא 2, זה דרגת המטריצה. הנה, זה מה שקרה. גם סובבנו, גם קצת מתחנו. זהו חברים, אתם רואים עכשיו את ההשפעה. כל מטריצה שאתם לוקחים, היא משנה את המישור למשהו אחר. מה מקבלים? הכל תלוי מה תהיה המטריצה המייצגת. המטריצה המייצגת זאת המטריצה שבה אנחנו כופלים את הוקטור XY במישור. זהו חברים, עכשיו נחזור חזרה ונוכיח את טענה 5. בואו נראה מה שווה מימד מרחב הפתרונות של מערכת הומוגנית או מימד הגרעין של העתקה ליניארית. אז בואו איתי חזרה. עכשיו בואו נוכיח את המסקנה שלנו. יש לנו A מטריצה ריבועית, לגבי מטריצות לא ריבועיות נראה את זה בהמשך. כרגע A מטריצה ריבועית, אין עליהם. W מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית AX שווה ל-0. מה אומרת הטענה? הטענה אומרת שהמימד של W שווה ל-N מינוס RA. זוכרים? מימד מרחב הפתרונות זה מספר דרגות החופש. N, כש-N זה מספר הנעלמים, פחות הדרגה, פחות RA. N פחות RA, זה מימד מרחב הפתרונות. ועכשיו
סוף סוף אנחנו יכולים להוכיח את הטענה, כי אנחנו יודעים את הקשר בין מרחב פתרונות של מערכת הומוגנית לבין העתקות לינאריות לבין משפט המימדים השני. בואו נראה, את כל זה נכנס ביחד לטענה. אז הנה הוכחה. אנחנו מסתכלים עכשיו על האופרטור הלינארי t מ-fn ל-fn, שמוגדר על ידי t של v שווה ל-av. מי זו a? a זאת המטריצה שנתונה, מטריצת המקדמים במערכת הלינארית. אז לפי מה שראינו, המייצגת של t לפי סטנדרטי זה בעצם המטריצה a. לדון באופרטור tv שווה ל-av ובמטריצה המייצגת שלו לפי סטנדרטי, זה בעצם לדון במטריצה A, זה אותו דבר. אם כך, אנחנו יודעים לפי תכונות המטריצה המייצגת, שמימד התמונה זה בעצם הדרגה של המטריצה המייצגת, ובמקרה שלנו זה הדרגה של A. לכן הדרגה של A זה מימד התמונה. עכשיו נסתכל גם על מה שראינו אחרי זה, שמרחב הפתרונות של המערכת ax שווה 0, או te לפי בסיס מסוים כפול x שווה ל-0, מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית זה הגרעין של העתקה t. כל העתקה t, הגרעין זה בעצם הפתרון של המערכת ההומוגנית המתאימה. ולכן, לפי משפט המימדים השני, נחבר הכל ביחד, מה נקבל? נקבל שהמימד של W, כלומר מימד מרחב הפתרונות של המערכת ה-X שווה ל-0, זה בעצם מימד הגרעין של העתקה TV שווה ל-AV. אבל מימד גרעין של העתקה, אנחנו יודעים למה זה שווה לפי משפט המימדים השני. זה שווה לדים V פחות דים עם T. מי זה V אצלנו? Fn. Fn. ולכן המימד הוא n. ומימד התמונה זה הדרגה, ולכן קיבלנו שהמימד של W, כלומר מימד מרחב הפתרונות של x שווה ל-0, שווה ל-n, שזה המימד של Fn, פחות דרגת המטריצה A. דים W שווה ל-n מינוס RA, וזה כמובן מסיים לנו את ההוכחה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.